מה שאני רוצה עכשיו להראות זה את הצורה הנרחבת שבה אפשר לעשות שאילתות. אוקיי? קודם כל, יש לי כאן 3 שורות. השורות האלה, כל אחת שולטת על סוג שאילתה אחר. אוקיי? קודם כל, אני כמובן יכול לעשות שאילתה ידנית, כמו שאמרתי, לפי משתמשים, לפי התפקיד שלהם, לפי סטטוסים, לפי תאריכים ולפי מחלקות. אבל מאחר ואני משתמש במערכת הזאת בתור מערכת תיעוד שבה אני רוצה למצוא דברים מהר, אני מרכז כאן אינפורמציה, זאת המערכת שלתוכה אני שופך את כל המסמכולוגיה, אני רואה משהו שמעניין אותי ברחוב, על לוח מודעות, אני מצלם אותו, שולח במייל למערכת, המערכת קולטת, תפתח לי אירוע, אני רוצה להיות בן אדם מסודר, אבל אני לא, אז אני מחפש הרבה לפי מלל וכן הלאה. אני ארצה לדפדף בין שאילתות, אני ארצה לראות מה פתוח לי במחלקת ועד הבית, מה פתוח לי במחלקת, איזה מחלקות כבר נמצא, מה פתוח לי במחלקת מיסים, מה פתוח לי במחלקת תשלום חשבונות, מה פתוח לי במחלקת, לא יודע מה, קניות, ריהוט, עבודה, כאילו מה המחלקת, מסמכים שקשורים לביטוחים, כאילו, אני ארצה לדפדף בין השאילתות מהר. אז כאילו אני מדפדף, אני רואה מה שפתוח לי כאן, אני רואה מה שפתוח לי כאן, ואני רואה מה שפתוח לי כאן, הכל בקליק אחד ונורא מהר. ואתם רואים כאן, נותנים לי אירועים שקשורים לסוגי אינפורמציה שונים, כשבכל אינפורמציה יש לי משהו אחר. אני רואה שכאן יש לי למשל תיעוד, כן? מה יש לי בתיעוד? אוקיי, אני רואה שיש לי כאן תיעוד, ואני רואה שכאן יש לי איזשהו מייל. באמת שלחתי לכאן מייל, כן? אז אני פותח אותו, נניח. הוא כבד. שלחתי כאן חתיכת תמונה. רק שנייה, הוא מוריד לי כאן 2 מגה. לא, הוא מוריד לי יותר, הנה. כן, ואני פותח את המייל הזה. אני שלחתי מייל למערכת, הוא פתח לי את האירוע, כן, מה זה? ראיתי את זה בעיתון, צילמתי את זה בטלפון הסלולרי, שלחתי את התמונה במייל למערכת, תכף נראה איך עושים את זה, והנה, זה מה שרציתי לראות. זה הדליק אותי. אז זהו, כן? המייל נשמר בתיעוד. אני עובר כאן על השמות ואני רואה מה יש לי. אני רואה שיש לי... עכשיו בואו נראה איך אנחנו יוצרים את השאילתות שלנו. קודם כל שאילתה שאנחנו עושים, אנחנו רוצים שאילתה מתאריך זה וזה, בסטטוס הזה למשתמשים האלה במחלקות אנחנו יכולים לעשות שמור תצורה. אוקיי? זו למשל, כל אלה הן תצורות. אנחנו יכולים לראות את ספריית התצורות כאן. אוקיי? אז אם נניח אנחנו עושים, ואנחנו נותנים שם הוצאות פתוח, מה שפתוח, כללי חדש פתוח. בואו נניח שאני שומר, זה מחלקת הוצאות, נכון? בואו נניח שאני שומר את התצורה הזאת, אני אומר הוצאות 2, ואני אומר שמור תצורה, הבחירה נשמרה, הוא מוחק לי את הזה, ועכשיו נניח אם אני אעשה רפרש לדף הזה, אני רואה שהצטרפה לי כאן השאילתה, ואז אני עושה הוצאות 2 והוא מביא לי את הזה. אז שוב פעם, אז אני יכול לדפדף בין הדבר הזה, כן? אם דוגמה חיה ממערכת אמיתית, כן? אז כאן יש לי למשל כאן יש לי כאילו תיעוד חשוב, יש לי כאן כל מיני מס הכנסה ומאוחד באינטרנט, אבל אני גם ועד הבית, וכאן יש לי את כל אירוע שנעשה, כל פעם שהוא עבר כסף, כל משהו שעשינו קשר לוועד הבית נרשם לי כאן, כן? אז זה למשל דוגמה למערכת חיה. כן? אז זאת צורה אחת לעשות שאילתה. צורה שנייה היא על ידי מחלקות מועדפות. במחלקות מועדפות אני אומר, אני קובע את זה כאן. זאת אומרת, אני קובע את זה דווקא במחלקות. זאת אומרת, אם אני ניגש לתפריטים ואני ניגש למחלקות, ואני אומר, המחלקות האלה הן מועדפות לי. אז אני אומר, דפים, אני מסמן את כללי חדש בתור מחלקה מועדפת. נפתח לי כאן, ואני אומר, כללי חדש מועדף, ואני עושה עדכון מחלקה מועדפת, והוא שומר. אוקיי? וזה עכשיו נשמר לי. בואו נניח שהוצאות זה גם מחלקה מועדפת. הוצאות, אני צריך לתת לזה שם, אוקיי? לתת את האפשרות, ואז כשאני חוזר לקבלת החלטות,
אז אני רואה, יש לי כאן עכשיו מחלקות מועדפות, אוקיי? הוצאות מועדף, כללי חדש מועדף. ואלה דברים שסימנתי בעבר. ואז כשאני עושה שאילתה, הנתונים האלה נשמרים ללא שינוי, אבל זה כל פעם, כן, משנה לי את המחלקה. זה דרך יעילה לסנן שאילתות רק על פי מחלקות, על פי מחלקות מועדפות. דרך נוספת לעשות שאילתה מתוחכמת, נקרא לזה, זה על ידי קומבינציית מחלקות. אני יכול לעשות קומבינציית מחלקות. אני יכול להגיד שבעצם מחלקה מסוימת יש לי קבוצת מחלקות שאני רוצה לראות שאילתה שמסכמת לי את כל המחלקות, כן? עכשיו, המסך הזה הוא קצת מבלבל, מכיוון שהחלק העיקרי הוא דווקא החלק האמצעי ולא החלק העליון. אני נותן לזה קומבינציה מספר 1. אוקיי, אני עושה הוספה. כן? עכשיו, כשיש לי כאן את הכותרת, אני יודע שזה מה שנבחר, ועכשיו אני משייך מחלקות. אז אני אומר שהוצאות, אני מוסיף את זה הנה, וגם כללי חדש נניח, אני מוסיף את זה הנה, וזהו. אוקיי, אז יש לי כאן, הוספתי מחלקות ממחלקות שונות, כמובן אני יכול לצרף את כל תתי המחלקות, ואני חוזר הנה, ואז אני יכול לעשות את השאילתה לפי קומבינציית המחלקות. אם נניח אני מאפס את השאילתה, שיהיה לי כאן ריק, לשמור שזה ריק, כי השאילתה גם מסננת על פי זה, זאת אומרת זה פלוס זה, כן? אז, אבל אני אומר, קומבינציה מספר 1 תביא לי את כל האירועים שהם גם זה וגם זה, בכל המחלקות שסמנת קומבינציה מחלקות, אז הוא יביא. אוקיי? אז יש לי כאן שאילתות, כאילו ספריית שאילתות או ספריית תצורות, כמו שאני קורא לזה, ניתן להסיר, אפשר בואו נניח נסיר את ערוץ 2, את זה. שאילתה ידנית, באמת, הכי שימושי זה באמת שאילתות מועדפות, כן? פשוט תביא את מה פתוח, הוצאות פתוח וכן הלאה. פתוח. דבר נוסף שאפשר להראות זה שאני יכול להעביר את כל האירועים האלה לסטטוס סגור בצורה אחת. קודם כל, כשאני עושה בצורה כזאת, זה מעדכן את הסטטוס ישר. אפשר לראות שהקריאות נעלמות לי, כן? זה עכשיו 1172, אני מעביר את זה לסגור, שנייה. וזה פשוט נעלם. יש משמעות לצבעים. אם למשל אני אגיד, תביא לי את כל הצבעים, אוקיי. ככה. כחול בהיר אומר הקריאה היא פתוחה, והיא נמצאת בטווח של התאריכים, של מה שנמצא. זאת אומרת, היא בין ה-27 ל-10 לשני. אנחנו היום ב-27, זאת אומרת, הקריאה נמצאת בטווח של התאריכים שמעודכנים בקריאה. כחול כהה אומר הסטטוס סגור. סטטוס סגור, והקריאה נמצאת בטווח של התאריכים של הקריאה. כן? אם אנחנו נניח ניקח את הקריאה הזאת ואנחנו נשנה אותה, נגיד, נעשה אותה מה נעשה אותה? נניח מה-14 לראשון 15 ונניח תאריך סיום, זה לא יהיה ברירת מחדל שלא ידרוס לנו, נניח תאריך סיום הוא 20 לראשון 15, כן? זאת אומרת התאריך כבר עבר, אוקיי? אז אנחנו נראה שהקריאה היא בסטטוס, היא בצבע אדום בהיר. אדום בהיר אומר שהקריאה נמצאת בסטטוס פתוח, אבל תוקפה פג. זאת אומרת, זה מין הזהרה כזאת, שהאירוע כבר אמור היה להסתיים, או המשימה הייתה אמורה להסתיים, וצריך לעשות משהו בעניין. אם אני אביא אותה לסטטוס סגור, אדום כהה אומר הקריאה נמצאת בסטטוס סגור, תוקפה פג. זאת אומרת, תאריך סיום הפרויקט, כפי שהוא מוגדר כאן, הוא מוקדם יותר מהתאריך של היום. ירוק זה המתנה טרום פתיחה,
והצבע הבז' הזה הוא התראה לפני פתיחה. כרגיל אני ארצה לראות את מה שהתראה לפני פתיחה ואת מה שפתוח. אוקיי? זה כללי חדש. בואו נעשה, אני רוצה לראות גם את התראה טרום פתיחה, ובואו נניח שאני רוצה לעשות שמור תצורה, ואני אומר כללי חדש 2, כן? והוא ישמור את זה. אני עושה נתונים והוא מצרף את זה כאן. כללי חדש 2. כללי חדש פתוח לא יראה לי את מה שהתראה טרום פתיחה, כי רק מה שבסטטוס פתוח. עכשיו בואו נעבור על האימיילים, ואז אנחנו נראה את הממשק לסלולרי. השאילתה, אנחנו הולכים לסדר את תוצאות השאילתה. מה שאנחנו רואים זה שכאן זה מסודר לפי תאריך ההתחלה. בכל הפרויקטים האלה תאריך ההתחלה הוא זהה, אז הוא השתיל לי את השורה הזאת באמצע, אבל בואו נניח שאנחנו הולכים לפי מספר פרויקט, כן? נסדר את זה לפי מספר פרויקט, אפשר בסדר עולה או בסדר יורד. כן. עדכון סטטוס למסומנים, אנחנו יכולים לסמן בצורה כזאת את כל הפרויקטים, לומר תעדכן אותם בסטטוס סגור, והוא יעדכן את כל הסטטוס למסומנים, כן, הוא יעיף אותם, כן, זאת אומרת הוא פשוט שם אותם בסטטוס סגור. אם נרצה לראות אותם, אז כל אלה הם סגורים. אוקיי? אז גם כן יש כאן עניין של עדכון נתונים מאוד מאוד נוח. הופ. אוקיי. כאן אנחנו מנקים את הסימון. זהו.